יש בזוהר הקדוש, משום שנאמר ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, אז לכן דוד עשה שם. מה זה שם? אוקיי? בחר רבי שמעון ואמר, מן אביד שמה קדישה בכל יומה, מי עושה את השם הקדוש בכל יום? מן דייב צדקה למסכן. מי שנותן צדקה לעניים. מבחינת ויעש דוד שם, לא שהוא עשה שם לעצמו, הוא עשה את שם השם. ויובן בהקדם מאמר הזה על הפסוק, כי בקע השם צור עולמים. בהי נברא העולם הזה, ביוד נברא עולם הבא. כך כתוב שם. כתוב שביוד קי השם נברא צור עולמים, שתי עולמות. ביוד וקי נבראו שתי עולמות. ביוד נברא העולם הזה, עולם הבא, בהי נברא העולם הזה. פירוש שהתענוג שמתענגים נשמות הצדיקים ונהנין מזיו השכינה מאיר בגן עדן העליון בתחתון הוא שמתענגים בהשגתם ובהשכלתם. זאת אומרת, התענוג שיש בגן עדן זה שהם משיגים אלוקות, וזה התענוג שיש שם. שמשכילים ויודעים ומשיגים איזה השגה באור וחיות השופע שם מאין סוף ברוך הוא, בבחינת גילוי לנשמתם ורוח בינתם, להבין ולהשיג איזה השגה כל אחד ואחד לפי מדרגתו ולפי מעשיו. אז למה חשוב פה ללמוד תורה? שם אתה אומר שילמדו אלוקות. סנק, שם קראים מצווה שקרה שכר. את המצווה עושים פה. את הדירה בתחתונים מה עושים בעולם הזה, לא בעולם הבא. אבל אני שואל... שם כבר שכר. אבל שם אתה גם... הגמרא פה תעזור כתוב שחלק מהתורה תהיה שם... כל לימוד תורה. בהבנה. ודאי. לא, נו, אז... ולכן נקרא עולם הבא בשם בינה בזוהר הקדוש. שהוא מבין שנתן שהבנה והשגה באלוקות. נקרא עולם הבא. בשם בינה בזוהר הקדוש. כן. וההשפעה זו... דרך אגב, למה אנחנו צריכים להיות עם נשמות בעולם הבא? לא יותר טוב להיות עם גוף וזה... למה? בעולם הבא או על גן עדן? בגן עדן. למה הבא זה מחלוקת גדולה בראשונים? למה הבא זה בגוף? כן, בעצם כן. אבל גן עדן זה רוחני. הנשמות, נכון. למה קראת ברוך הוא? לא יודע, ככל ברא את העולם. למשל, אנחנו נראה בן אדם טוב דבר איכשהו? לא ברור. לא יודע. אתה מטייל הרי בעולמות. לא יודע. תגלה משהו. אברמן, מה, תספר לנו. אומרים שזה אותו דבר כמו פה, רק זה עולם מופלא יותר, מה זה מופלא יותר? רואים בן אדם. יכול להיות. לא יודע. לא יודע, טוב, אולי פנים, לא יודע. לא יודע, טוב. וההשפעה זו נמשך מבחינת חוכמה עילה. מה זה, איזה השפעה? ההשפעה הזאת שאמרנו, למעלה שמגיע בעדן, כן. מחוכמה עילה? חוכמה עילה. רגע, אבל צדקה זה משהו, זה לבוש. לפני הצדקה, רגע, אנחנו חוזרים כתוב, הוא מסביר קודם כל. אמרת שנהנים מגיעים לאלוקות. הוא התחיל עם התחלה עם מאמר מהזוהר, שאומר שכתוב ויעש דוד שם, למה הוא עשה שם? שעל ידי שהוא עשה משפט וצדקה, אז הוא עשה את שם השם. הוא בא להסביר את זה. אז הוא מתחיל מקדים לזה את מאמר הז"ל, שביוד נברא העולם הבא, בהי נברא העולם הזה. מתחיל להסביר. עניין של עולם הבא זה השגת אלוקות. ומאיפה משיגים את האלוקות? מבחינת חוכמה עליונה, משם מגיע אלוקות, שהוא מקור ההשכלה וההשגה. מתכוון לגן עדן או מתכוון לעולם הבא? גן עדן כרגע. כן. מצאו את הגופה של הבחור, שפיגל. איזה בחור? זה שטבע? טבע, כן. איפה מצאו אותו? אומרים שמישהו רועה צאן? דגים. בים זה היה. בים מצאו אותו? טבע. טבע בים. הוא ואח שלו. השבוע יהיה כבר בים. אח שלו גם? אח שלו יצא, צריך להוציא, הוא חי. אחרי יומיים הוא נפטר. טוב, אוקיי. כן.
שמעת, תגיד, מה יצא עם כל המלחמה הזאת? אם בסוף עשו אותם הסכם. תראה, קודם כל לא עשו הסכם. פתחו את המצרים, היום הודיעו. שמה? כל המצרי הורמוז, איראן פתחה. בסדר, אתה יודע, יש הסכם, אין הסכם, יום יש, יומין, כל מה עם כל האורניום שם? אני עוד לא יודע מה קורה, אני יודע, אין לי מושג. אז מה, לא יצא כלום מכל הסיפור? תראה, כאן לא יצא כלום, עשו להם שם הרבה כסף, לא יצא כלום. זאת אומרת, מה שלא יהיה, כבר עשו להם שם הרס גדול. הורידו להם את האב בקיצור גם. כן, לא, עשו להם את המפעלים של האטום, עשו להם את המפעלים של הטילים, עשו להם משהו, זה לא שלא יהיה כלום. והם גם רואים שישראל יש לה עליונות שם. כמובן שאם ייקחו את זה, זה יהיה עוד יותר טוב. ישראל יש להם עליונות גם. בוא נראה מה יהיה, אנחנו לא יודעים מה קורה. טוב, אף אחד לא יודע, בוא נחכה ונראה, תפלל. בעזרת השם, שיתפלל שמה, שיקחו להם הכל. תפלל שיבוא משיח קודם כל, אבל אם לא, אז גם מה תהיה במשיח במשמור על מגמד אז. טוב, בוא נלמד עכשיו קצת. רגע, נביא את הספר שנייה. הרק הזה טעים דווקא. כן. רק לב, הנה, כשר לפורים, כתוב. מעניינים המיוחדים לחג הסוכות הוא אמירת ההושענות, שתוכנם שבני ישראל מבקשים ודורשים מהקדוש ברוך הוא להשפיע עליהם כל צורכיהם בגשמיות ורוחניות. בעניין בזה אמרו חז"ל שמזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה. מבאר מורי חמי אדמו"ר במאמר שמזונותיו בשון רבים, כלומר מזון אין גשמי ואין רוחני, שהקצבה על כל זה היא בראש השנה. אמנם בראש השנה מקציבים לו את זה, אבל אילו ההשפעה בפועל היא בחג הסוכות. והטעם הדבר שראש השנה מכיפורים הוא זמן של בחייה, התשובה, זמן של עבודה של עלייה, לכן יכול להיות אז המשכה והשפעה למטה בפועל. ובחג הסוכות ליום חגינו שהוא זמן שמחתנו, כיוון שהשמחה פועלת התגלות, הרי זה זמן המתאים להמשכה והשפעה למטה בפועל, זהו תוכן אמירת ההושענות. זאת אומרת, השמחה עצמה היא מורידת השפע, ולא עצבות.